חדשות ספורט, יום שני 20 בפברואר, היום ינהלו משחקי המחזור ה-23 בליגת העל, הפועל תל אביב מול ביתר ירושלים, 21:00, שידור ספורט 5. אם הפועל תל אביב תנצח את המשחק, היא תעלה מעל הקו האדום. אתמול במחזור ה-23 בליגת העל, שינהל כאמור היום, הפסידה הפועל אשקלון 0-1 למכבי פתח תקווה, שער לירוי צעירי, דקה 93. הפועל חיפה והפועל באר שבע נפרדו בשוויון 0-0, וזאת צמרת טבלת ליגת העל. ראשונה הפועל באר שבע 50 נקודות. שנייה מכבי תל אביב 47 נקודות. ביום שבת במחזור ה-23 בליגת העל הפסידה בני יהודה 0-2 להפועל רעננה. המחזור 23 בליגת העל שהתחיל ביום שבת, הפועל רעננה ניצחה בחוץ 2-0 את בני יהודה משערים של יובל שבתאי ומוחמד קליבת, דקות 78 ו-84 בהתאמה. בדקה ה-75 הורחק שוער בני יהודה זובס. משחקים נוספים שהיו ביום שבת במחזור ה-23 בליגת העל שהתחיל כאמור ביום שבת, נפרדו מועדון ספורט אשדוד ובני סכנין שוויון 1-1. מועדון ספורט אשדוד עלתה ליתרון 1-0 משער של אורין ברום דקה 34. עידן שמש השווה ל-1-1 דקה 57 בסיום שוויון 1-1 בין מועדון ספורט אשדוד לבני סכנין. במשחקים נוספים שהיו ביום שבת במחזור ה-23 בליגת העל הפסידה הפועל כפר סבא 0-2 למכבי חיפה מצמד שערים של דקל קנן, דקות 11 ו-78. במשחקים נוספים שהיו ביום שבת במחזור ה-23 בליגת העל ניצחה מכבי תל אביב 3-0 את עירוני קריית שמונה משער שלוש שער של וידר קיארנסון, דקות 45, 66 ו-82 בהתאמה. כדורגל, משחקי הליגה השנייה בישראל, הליגה הלאומית. היום במשחק מרכזי בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית, הפועל עכו מול הפועל רמת גן. הפועל עכו מול הפועל רמת גן היום. כדורגל, ליגה ספרדית. בשבת, בליגה הספרדית, ניצחה ריאל מדריד 2-0 את אספניול. 2-0 ריאל מדריד ניצחה 2-0 את אספניול. ביום שבת לריאל מדריד כבשו מורטה וגארט בל. אתמול בליגה הספרדית ניצחה ברצלונה 2-1 ניצחה ברצלונה את ליגנס עם שער של מסי בסוף המשחק וצמד שערים של מסי. מסי כבש את שני השערים לזכות ברצלונה, ניצחון 2-1 לברצלונה על ליגנס. זאת צמרת טבלת ליגה הספרדית, ריאל מדריד 52 נקודות ושני משחקים חסרים. מקום ראשון ריאל מדריד 52 נקודות ושני משחקים חסרים, שנייה ברצלונה 51 נקודות. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל. ביום שבת ניצחה מכבי ראשון לציון את מכבי אשדוד. 80-58. ניצחון למכבי ראשון לציון על מכבי אשדוד. אתמול הפועל תל אביב ניצחה את עירוני נהריה. אני חוזר, הפועל תל אביב ניצחה את עירוני נהריה בתוצאה 92-71. בתוצאה 92-71 ניצחון להפועל תל אביב על עירוני נהריה. אתמול מכבי חיפה ניצחה את הפועל ירושלים. אתמול מכבי חיפה ניצחה את הפועל ירושלים בתוצאה 86-69. בתוצאה 86-69 למכבי חיפה לפועל ירושלים. אתמול הפועל אילת ניצחה את הפועל חולון. הפועל אילת ניצחה כאמור אתמול את הפועל חולון בתוצאה 81-66. בתוצאה 81-66 ומכבי קריית גת הפסידה אתמול למכבי תל אביב. מכבי קריית גת הפסידה אתמול למכבי תל אביב בתוצאה 79-103. בתוצאה 79-103. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.